לא, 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 לא! אנחנו אזרחי ישראל! אזרחים, אזרחים! אנחנו אזרחים! אנחנו אזרחים! היי המידן, מקיבוץ בארי. שבת, קבעתי עם חבר, לרכב ביחד. קיבוץ בזמן הזה של 6:15 בבוקר, שקט. אין נפש חיה בחוץ. זה איזשהו זמן כזה שאני כל כך אוהבת אותו. אני מתקרבת לשער של הקיבוץ, בערך אחרי 300 מטר מהקיבוץ מתחיל מטח עצום של רקטות מעל הראש שלי, ואני אומרת, וואו, כזה דבר עוד לא היה. אני מחליטה לעצור את האופניים שלי ולשכב בתעלה מצד הכביש. בשלב הזה אני כבר מתחילה לקבל טלפונים מהבית, מעומרי, מבן הזוג שלי, ואומר לי, איה, קורה משהו, אני לא כל כך יודע מה קורה, אבל את חייבת לחזור הביתה. זה הרבה יותר גדול ממה שזה נראה, ואסור לך להישאר בחוץ. אני מחליטה שאני חוזרת הביתה. ובערך 300 מטר מהקיבוץ, אני מזהה שלושה חבר'ה שעובדים אצלנו בחדר אוכל, והם צועקים לי שיש מחבלים בתוך הקיבוץ. המחבלים יורים בכולם, הם ירו ברבשץ, הם יורים בילדים. זה היה רגע שפשוט התרחיש הכי היום שלנו בקיבוץ בארי מתגשם. בשלב הזה אני ואישם רצים, היום אני יודעת שקוראים לו אישם, אז לא ידעתי שקוראים לו אישם, ואנחנו רצים לכיוון המיגוניות שמשם באתי, עד שחוליה של מחבלים מגיעה לצומת, מתחילה לראות על כל האנשים שעמדו במיגוניות, הם זורקים רימונים לתוך המיגונית, הורגים את כל האנשים שהיו גם בתוך המיגונית. בשלב הזה אני ואישם רצים ונשכבנו בתוך השיחים. ואז הוא ביקש ממני את הטלפון שלי, והוא יצר קשר עם אבא שלו. אבא של אישם שולח לנו הודעה לענות למספר כלשהו. זה היה המספר של אסמאעיל. אני אלגרנאו אסמאעיל. דברנו עם בחורה שברחה עם אישם כמה מטרים מהקיבוץ של ברי. נפגשו עם איה בדרך, אמרו לה שאל תכנסי לקיבוץ, יש מחבלים בקיבוץ. דוד שלנו הגדול, הוא אומר, אתם ארבעה נוסעים להביא את הילד. יגענו לנקודה שהיא קרובה לקיבוץ בארי. שם פגשנו הרבה אנשים שהיו בתוך המסיבה, שברחו מהמסיבה לכיוון היערים. ראינו אנשים בתוך סכנת חיים. המצפון שלנו לא נתן לנו להשאיר אותם שם בתחת אש. לפני שאנחנו נלך לחלס את הבן דוד שלנו, עזרנו לעוד הרבה אנשים שהיו בתוך המסיבה. סיוט, אין מה להגיד, אנחנו כמעט ראינו את המוות בעיניים. באמת, שנייה אחת היינו גם יכולים לאבד את החיים שלנו. וחלסנו באותו היום הזה לא פחות מ-30-40 אדם שהיו בתוך המסיבה. הגיעו החבר'ה, הם הגיעו בלי טלפונים, כולם בוכים. התחלתי לתת להם מים, להרגיע אותם. היינו אומרים לו, אתה בסדר, מחבקים אותו, נותנים לו מים לשתות, שטפים לו את הפנים. ונתנו להם טלפונים שלנו, שכל אחד יתקשר להורים שלו. גופות של ישראלים בחורשות. כי אני נזכר בגופות שאני ראיתי אותם ברחוב, בגופות שאני ראיתי בחורשה. זה דבר שאתה לא יכול, קשה לך לשכוח אותו. עכשיו אני כל הזמן הייתי מתכתב מהטלפון של איה עם הישם. אתה בסדר, אנחנו לידך, אנחנו לא רוחקים ממך, אנחנו 200-300 מטר. עוד 5 דקות, עוד 20 דקות, אנחנו אצלכם. וזה מחזיק לנו את התקווה. אני אומרת, אוקיי, הוא בדרך. אחרי שעתיים, 3 שעות העבודה, שהיינו מחלצים עוד אנשים, אמרנו, מה אנחנו נעשה עכשיו? או שאנחנו הולכים לציל את איה והישם, או שאנחנו נמות שם. ושוב יריות, פשוט לא הפסיקו לראות. ואנחנו שומעים את הכדורים שורקים לנו ליד האוזניים. ואני אומרת לעצמי, אם אני ארים את הראש, אני מקבלת כדור. נכנסנו, בתוך האש נכנסנו. ואז היא שם, והוא אמר לי, איה, הם פה. הם ממש פה. והם מגיעים אלינו, פותחים את הדלתות של האוטו, ואנחנו רצים לתוך האוטו. אספנו אותם עם הג'יפ והלכנו, אמרנו לו, תצא קדימה, אומר לו, אני צריך ללכת לכיוון של החיילים. אחרי בערך 20-30 מטר שאנחנו מתחילים לנסוע, מגיע כבר כוח של הצבא. בבת אחת, כל הלוחמים שהיו שם מפנים את הנשקים אלינו. והם שלפו איזה 300 נשק לכיוון שלנו. לא, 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 לא!
אנחנו אזרחי ישראל! אזרחים! התחלנו לצעוק, בואו תזהרו, לא לראות, אנחנו ישראלים, אנחנו באנו לעזור, אנחנו מרעד. ישראלים! יצאתי מאוטו, נפלתי על הרצפה מול האוטו, וצרחתי להם שלא יראו עליו. לא רק חשבתי על הילדים שלי, חשבתי גם על אמא שלי. אחד החיילים לוקח אותי טיפה הצידה, אומר, הם חטפו אותך, את חטופה? אמרתי לו, לא, לא, אני לא חטופה, אני מבארי, והבחור הזה מרעת, הם באו להוציא אותנו מכאן. מה, למה את בוכה? מה קרה? מה שלומך? מה המצב? הכל טוב? מה המצב? בגלל ההתראות שהיו שם, אחד הקצינים מגיע אליי ואומר לי, תקשיבי, מפנים אתכם מפה לבר שבע, אתם לא יכולים להישאר פה. אני עולה על האוטובוס ואז אני מקבלת טלפון מהמשפחה שאומר לי, איי, אנחנו לא משאירים אותך לבד. אמרתי לו, מה זה אתם לא משאירים אותי לבד? אתם גם ככה הצלתם אותי, אנחנו לא מוכנים שתישארי שם לבד, אנחנו נביא אותך לרעת, את תהיי פה מוגנת, אנחנו נשמור עלייך. לא יכולתי לרדת מהאוטובוס, כי האוטובוס היה מלא מאוד, מלא באנשים. אז בדרך, היה שלב שהוא מתקשר אליי, אומר לי, יאי, תסתכלי רגע דרך החלון. אז אני מסתכלת דרך החלון, הוא אומר לי, את רואה, זה האוטו שלנו, אנחנו פה לידך, ואת לא לבד. אנחנו נשארים לידך עד בר שבע. אם את לא יכולה לרדת מהאוטובוס, אנחנו נוסעים אחרי האוטובוס. ואנחנו פה.